נוטלה לא הולך ביחד? חברי הלהקה, עדין אשר. אנוכי, אלה ישראלי. נימו. ווואן אנד אונלי איתמר גולן. איתמר, תעשה... יוצא מהפה בולל הסע 7 בערב איזו שעה נתקע עם הביזנס עד מאוחר אולי נעבוד מהבית מחר זורק את התיק על רצפת הדירה שיט הלפטופ בפנים לא נורא כי זה לפטופ חברה רואה סרטים ביוטיוב לפטופ חברה מישהו פה רוצה להעביר קובייה צהריים עם מתק מבקש תמיכה מדבר אינדונזית לא מצליח את האדין להתקין אולי כי הקונטרול עובד בצד ימין שאם מוצא את הפתרון אשר נתקע אז יאללה עוד ריסטארט כי זה לפטופ חברה לפטופ חברה משאיר בשירותים על השייט לפטופ חברה עומד עליו בשבילך זה לפטופ חברה נחלף איתו במנגל לפטופ חברה משחק איתו פריסבי בים לפטופ חברה הורג איתו ג'וקים בבית לפטופ חברה מיטה מתכווננת לתינוק לפטופ חברה דוחף את הרגע של שולחן לפטופ חברה שם כיפה לפיר חברה ועברת גלה אז תתקשר לטקס שלי זה לפטופ חברה לפטופ חברה אם יורד עליי גשם לפטופ חברה לפטופ חברה אם נשפך עליו קפה הנגב לפטופ חברה זה לא מחשב עם ג'יפ של אינטל זה ממש לפטופ חברה לפטופ חברה גם ככה יש לי פלוס נקבע בשעה לא תרגליס מה לעשות מיגרציה מה לעשות מיגרציה לא תרגליס מה לעשות מיגרציה לא מגלץ אותי שיר, אבל עד כאן.